שהייתי בטירונות והיה יום אחד שעשיתי טירונות מטבח. פתאום אני קולט את עצמי באמצע המטבח העצום של שילטה, שוטף ריצה ואני שואל את עצמי, מה אני אעשה פה? איפה אני רוצה להיות? אני רוצה להיות עכשיו בבית המדרש בישיבה שלנו. למה לא לעשות את המלך? והגמרה והעיון. חברים, הרבנים, בראש הישיבה. השמחה והנגינה והשירה. הגעגוע לישיבה, הוא בנה לי את הרצון אחר כך לחזור. הרבה פעמים אני שואל את עצמי, תוך כדי הצבא, מי אני בעצם? למי אני שייך יותר? אני שייך לחברים האלה, לחברים האלה, לחברים האלה, ואז אני נזכר באותם רגעים שבאמת עלו בי הגעגועים הכנים לישיבה, ואז אני אומר לעצמי, זה מי שאני. אני בחור מהישיבה במצפה יריחו. היינו כחולמים. Like a dream.